אני מוסיף לדבריו שאני מכיר ישיבות צדיקות, תורניות, הכל הכל, שכיוון שהיו חסרים תלמידים הוכרחו להחזיר למפרע סכומים שקיבלו ממשרד הדתות בסכום מיליונים. אז אנא, לא על הכסף לבדו יחיה אדם, אבל גם מלבד המצווה לשקוד על התורה, שזה העיקר. הודעה, מי שרוצה גמרות, לא גמרות, רמב״ם, סט של הרב שטיינזלץ, אנא יפנה. השלמה לאתמול על ההקאות על השולחן. אמרנו בהתחלה שהבעיה, אחת מחמשת הבעיות זה שבת, ואמרתי שעל שבת יש פנים לכאן ולכאן, אבל כיוון שזה לא אגונה לא צריך לחפש בזה היתרים. אז שלחתי הרב מרדכי ציון שכתבתי על זה בפירוש על קיצור שולחן ערוך. אם כן, האם בעת תזמורות שבת מותר להכות על השולחן ביד או בכלים כגון כוסות וסכומים? ודאי עדיף להימנע. שולחן ערוך אין מטפחים להכות כף אל כף, ולא מספקים להכות כף על ירך, ולא מרקדים גזירה שמה יתקן כלי שיר, ואפילו להכות באצבע על הקרקע או על הלוח, או אחת כנגד אחת, כנגד כדרך המשוררים, או לקשקש באגוז לתינוק, או לשחק בו בזוג כדי שישתוק, כל זה וכיוצא בו אסור, גזירה שמה יתקן כלי שיר. אבל יש שלושה נתיבים להקל. א', גמרא, תמהו שנוהגים לטפח, לספק ולרקוד, ולא מוחים. השיבו, מוטב יהיו שוגגים ולא יהיו מזידים. כמובן, זה לא נימוק המתיר לעשות את זה, אלא זה נימוק לא למחות. לכן, באמת, זה מובא בבית יוסף, אבל לא בשולחן ערוך. ובערימה כן. אם כן לא מייחו כדי למצרות, דבר שאי אפשר לתקן, לא מחו כי אי אפשר לתקן. אז בשביל אני מחות. נימוק שני, להקל שמחה של מצווה. ריקוד לכבוד שמחת תורה, מותר. כי בשביל מטרה כזו חכמים לא גזרו, לא בשמחה לכבוד התורה. אבל זה לא נאמר בשמחת נישואין. שמחת נישואין היא לא שמחה לכבוד התורה, היא שמחה לשמח את החתן ואת הכלה. תמיד יש הבדל אם אתה רוקה לכבוד התורה, או אתה רוקד, או שר, או דופק על השולחן, לשמח בן אדם. זמירות שבת, זה לא כדי לשמח בן אדם. זה לכבוד השם. אז זה דומה לשמחה, לכבודה של תורה. כולם מכירים, דברי הכוזרי, שהשמחה בימי שבת ומועד בניגון וריקוד, היא עבודת השם. ודבקות בשם. אז אם כן, הוא איתי ריקוד. הוא אומר, אם זה במטרה לכבוד השם. אומנם גם לכבוד התורה לא הכל מותר, אומר המשנה ברורה. רק יתירו טיפוח וריקוד ולא קשקוש בפעמונים וזגים וכל שכן שר כלי שיר. אבל להכות על השולחן
עם היד עם הכוס יהיה מותר אם אני עושה את זה לכבוד השם. נימוק שלישי, אין בקיום, זה ברמה. יש אומרים שבזמן הזה הכל מותר, דין אנו בקיום בעשיית כלי שיר. עונה מי שיש לו גיטרה יודע למתוח את החוט, אבל סך הכל אנחנו בקיום. ולכן אני אגזור שמה יתקן כלי שיר, כי יודעים לתקן. מילתא לא לא שכיח הוא, ואפשר שעל זה נהגו להקל. אומר הרמ"א בשם התוספות. מי שחלקו עליו. גם במשנה ברורה מהסס. אין כדאי להניח המנהג להקל שלא במקום מצווה, אלא משום הנח להם. יהיו שוגגים. הוא לא מתלהב מהנימוק הזה. טוב, אבל הוא אומר לשם מצווה כן. ופה בזמירות זה לשם מצווה. אומנם יש שמחמירים. הגרי של ישיב, שירת זמירות שבת אינה מצווה מיוחדת מלבד שבת. וכבוד שבת זה לא לרקוד ולמחות כפיים. אין מצווה של זמירות שבת. למה אתה שר זמירות שבת? לכבוד שבת. תשאל את השבת. מה יותר לכבוד השבת? לדפוק על השולחן או לא לדפוק? שזה דבר שיש לי אוסרים. פלפול דק. הסטייפלר השתתף בסעודת שבת, בסעודת שבע ברכות בישיבה, התלמידים מחאו כפיים, אמר אסור למחות כפיים. מסקנה מכל הדברים האלה, שהמקל יש לו על מה לסמוך, אבל עדיף שלא, כמו שאמרנו, זה לא הגונה שצריך לחפש היתרים, אלא אדם יש לו חשק. בסדר, יש לו חשק שיהיה בריא, אבל זה עוד לא נימוק הלכתי. מה שאנחנו רוקדים. ההיתר בריקודים שלנו בישיבה רוקדים, זה לא ריקודים. ריקודים זה תשובת הרב משה פיינשטיין, זה דייקנות הפעולות. אבל הוא אומר, זה נקרא ארוך השולחן כבר כותב, זה נקרא ריקוד, זה הליכה של כבדים, זה לא נקרא ריקוד. אז אין פה לא חשש לתקן כלי שיר, אבל יש ריקודים שכל תנועה מדויקת ולומדים את זה בחוכמה גדולה. וקפיצות, קפיצות אין בעיה, זה לא ריקודים. כן, אין בעיה, זה לא מה שהדייקנות של הריקוד, זה סתם. דיפוק שהוא גם כן לא משהו מדויק. זה הנימוק המספר 1, 3. אנחנו לא בקיאים בזה, זה סתם. הוא לא יתקן כלי שיר. לא כאילו בקיא לתקן כלי שיר, הוא לא בקיא בדיפוק. כן, אותו דבר, הוא לא בקיא בטיפוף. זה לא טוב שצריך לטופף בדיוק בדיוק. טוב, סיכום, אבל הבינו עוד נימוקים. זה לא בדיוק עבודת השם, זה אדם אוהב להתלהב בעצמו, וזה מפריע לאחרים, וכן הלאה וכן הלאה. ימצאו דרכים אחרות לעבוד את השם. מה צריך להיות מטרתנו בלימוד תורה? אני רגיל לשמוע שתורה לשמה לשם התורה. אבל כתוב בברכות, תכלית חוכמה, תשובה ומעשים טובים, שלא יהיה אדם קורא ושונה ובועט באביו ובאמו וברבו. ורש"י אומר שם, עיקרה של תורה שאימה תשובה ומעשים טובים. טוב, יש שלוש שיטות. יש שיטה שלימוד תורה לשמה זה כדי
לקיים תורה, לדעת מה התורה. זו שיטת ספר ראשית חוכמה של רבי דוד דוידס. כמו שכתוב, לא המדרש עיקר, אלא מעשה, וגם מה שכתוב פה. שיטת הגאון מווילנה, מובאת בספר נפש החיים, ובספר אורות התורה פרק ב', לשם התורה. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה בעולם תורה. בשביל זה הוא ברא בין השאר את העולם. כמו שכתוב יאור, שיהיה אור של תורה. גם אור של חשמל, אבל בעיקר אור של תורה. זה לשם התורה. שיטה שלישית של המהר"ל, שגם הרבה חסידים אימצו, בשביל דבקות בשם. לימוד תורה, דבר השם, מביא דבקות בשם. לא קשה. שלושתם נכונים. ולכן יש מסבירים שיש שלוש ברכות התורה. כי יש בגמרא מחלוקת, זו ברכה, זו ברכה, זו ברכה. נאמרינו לכולו, נגיד את כולם. מה זה נגיד את כולם? צריך להכריע. לא, כולם נכונים. התורה דומה, וגם ברכות התורה. כן, נגיד. וגם התורה דומה לעץ, עץ חיימי. העץ יש לו שורשים, יש עצם העץ, ויש הפירות. רבי אליהו דוידס, ראשית חוכמה, הפירות, המעשים הטובים. הגרא, עצם העץ, הגזע, גוף העץ. המהר"ל, השורש של העץ, דבקות בשם. עכשיו, זה לא אומר שהגרא שומר לשם התורה, הוא לא מסכים שצריך תכלית חוכמה, תשובה ומעשים טובים שלי אדם קורא בברור. אם אדם לומד תורה והוא לא מקיים, זה לא נקרא לימוד תורה, זה נקרא מלומד, זה נקרא ידען, זה נקרא השכלה, זה נקרא ארון ספרים יהודי, הביטוי, כן? זה לא נקרא לימוד תורה. ללמוד תורה זה ללמוד ולמד, לשמור על הסוד, כי היו כדי לראות לנו תורתך. דברי חז"ל, תלמוד גדול, קידושין סוף למתת, מעשה גדול או לימוד גדול. רבי עקיבא, לימוד. רבי טרפון, מעשה. נמנו וגמרו, לימוד גדול, כי הלימוד מביא לידי מעשה. קושיה אומר המהר"ל בנתיב התורה, פרק א' או ב', אם גדול הלימוד, כי הוא מביא לידי מעשה, יוצא שהלימוד הוא אמצעי, והמעשה הוא מטרה. ותמיד המטרה היא גדולה מן האמצעי. אז היה, אבל לא מה שכתוב. אם אתה אומר שהמטרה זה לקיים, אז יצא לך טוב. גדול מעשה, שאף הלימוד אינו אלא להביא לידי מעשה. אלא אומר המהר"ל, המעשה הלימוד הוא גדול. הוא גדול כי הוא גדול כי הוא גדול. והתוצאה של גדלותו, שהוא מביא לידי מעשה. אחרת, זה לא מה שאנחנו קוראים לימוד תורה. ולכן, זה ברור, לא המדרש עיקר, אלא מעשה. ובגמרא, יבמות ק"י או ק"י א', כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו. רש"י. אני רק לומד תורה, אני לא מקיים. אני לא מבקש שכר על הקיום, אבל שכר לימוד. לא! גם שכר על הלימוד לא תקבל. כי אתה לומד על מנת לקיים. זהו. אשתו שואלת האברך, על בשביל מה אתה לומד? על מנת לקיים. ואיזה מסכת אתה לומד היום? גיטין. הבנתי. לא, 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 לא. זה תיאורטי. אז לא על מנת לקיים. לא, לא, לא. זמן הבא, מה אתה לומד? מסכת קידושין. הבנתי את הרמז. לא, לא, לא. זה לא. זה לא ש... מי שלומד מסכת גיטין ולא מקיים מסכת גיטין, אז זה לא לימוד. אם צריך, הוא יהיה גם מסכת גיטין, אם צריך. נקווה שלא נהיה צריכים. מסכת גיטין קודמת, בסדר. מאירי, כי החושך קודם לאור. לפני שאתה לומד מה זה קידושים, תלמד אילו קטסטרופות
יכולים לגרור, נגיד. טוב. הרמב״ם אומר שתכלית, שהתכלית אינה תחיית המתים, אלא עולם הבא. האם הכוונה לעולם הבא שאחרי שמתים, או לעולם הבא שבעולם הזה, שהוא קורא לו התענוגים הנפשיים בהקדמת לפרק חלק. הביטוי עולם הבא בגמרא, המשנה, יש לו שני מובנים. העולם אחרי המוות, עולם הנשמות. אז למה הוא נקרא עולם הבא? הרי הוא פה היום. לא, הבא אחרי החיים, ויש עולם הבא אחרי תחיית המתים, עולם התחייה. לפעמים שכתוב עולם הבא זה עולם הנשמות, לפעמים זה עולם התחייה, לפעמים זה שניהם, לפעמים זה מחלוקת. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, מחלוקת, אם זה עולם התחייה או עולם הנשמות. עכשיו, הרב אומר, העיקר זה עולם הנשמות. אתה נשמה, דבקות בשם, עבודת השם, וכו' וכו'. עולם התחייה, טוב, אתה חיינו, מה זה שווה חיים? מה זה חווה חיים לעומת עולם הנשמות? לכן משנה תורה, הוא לא מזכיר עולם התחייה, רק עולם הנשמות. אז תקפו אותו, אתה כופר בתחייה. אני כופר בתחייה? אחרי זה ב-13 עיקרי אמונה התחייה. אז למה לא מנית? אז הוא מסביר, כל איגרת תחיית המתים, זה להסביר שהוא מאמין בתחיית המתים. אבל עולם הנשמות הוא יותר מעולם התחייה. מחלוקת ראשונים, אחרי תחיית המתים, כשנולדים, מתים או לא מתים? חיים לנצח או לא חיים לנצח? לפי הרמב״ם לא. תחיית המתים, קם לתחייה, מת. עולם הנשמות. הרמב״ן ועוד, לא. אחרי תחיית המתים, אתה חי לעולם. כי עולם התחייה הוא גדול מעולם הנשמות. מחלוקת ראשונים. מה נפסק? נחיה. אחרי תחיית המתים. נחיה ונראה. הרב"ד מקשה על הרמב״ם. נראה לי שהוא לא מבין שיש עולם התחייה ולא רק עולם הנשמות. הוא לא ראה דברי חז"ל שלא זוכר, הוא מביא שצדיקים יושבים צריך כיסא ויש סעודה והקדוש ברוך הוא מכבד וזימון את אברהם אבינו. אז אתה רואה שאוכלים. אם כן, אתה רואה שבעולם הבא יש גוף, אומר הרב"ד, והוא אומר שאין גוף. אומר הרב"ד, אולי יש גוף, אולי הוא מודה שיש גוף, אבל הוא גוף כמו המלאכים. פשרה. זאת אומרת, יש גוף, יש לא גוף, ויש באמצע גוף של מלאכים. דוגמת גוף של מלאכים, אליהו הנביא, שהוא עלה השמיימה עם הגוף. הרב שם אומר את זה שמיים עם הגוף, הרי הגוף הוא גשמי, הגוף שלו הוא רוחני. זאת אומרת, זו מציאות אחרת. זה מי שאומר שאחרי תחיית המתים יש גוף, אבל זה לא הגוף הזה, זה גוף אחר. איזה גוף? לא יודע. גוף מסוג אחר. והרמב״ם שיגיד אין לו גוף, אין גוף כזה אין לו, אבל גוף רוחני, הרמב״ם יסכים. וכן עשינו פשרה, שלום בין רבותינו הראשונים. בינתיים נקיים מצוות ו...
האם בצבא מותר להתקלח במקלחות ללא וילון? לא, אלא מה אתה מציע? לא להתקלח. או תביא וילון מן הבית. כמה שאפשר, צריך לחבוד מצניות. אבל אם זה מנהג המקום, הטהור ונקי כזה, זה בסדר. אז אתה שואל בצבא, תשאל במקווה. אלא במקווה, זה לא בדיוק ככה. אמנם אומרים לך, תלך עם מגבת עד המים, תוריד את המגבת, כנס למים, תצא מן המים, לא זה מגבת. טוב, אבל הוא לא יכול לגמרי להיכנס למים עם המגבת. ואתה לא יכול לומר פעמון, אף אחד לא הוגע, קרקע בחוץ. חכה? נכנס דרינק, זה לא ככה במקווה. אז גם במקווה, כמה שאפשר, מיד להתלבש. יצא מן המקווה, לפעמים נכנס למקלחת. בסדר, או לפני המקלחת, לפני המקווה מקלחת. כמה שאפשר. ובכלל, מותר להסתובב בתחתונים? לא. אז איך אתה שוחה בים? כי שם זה בסדר. פעם היו הולכים לים ערומים לגמרי. שם זה בסדר. כיצד יש להתלבש ולהתפשט במבואות הכניסה למקלחות? לפי הסדר. כלומר, קודם תלבש תחתונים. אחר כך תלבש גופיה. אחר כך תלבש מכנסיים. אחר כך תלבש גרביים. אחר כך תלבש תדית קטן. אחר כך חולצה. וכלו. זאת אומרת, הדברים שהם הכי חשובים מצד הצניעות... והכיפה. מה? והכיפה. הבנתם את התשובה? כיפה אחרי הגופיה. אבל בי שלא ראיתי כל הרשימות האלה, אבל אפשר לכתוב, להדביק, ניילונים ולמכור. איזה סוג תחתון בוקסר ראוי ללבוש? יש סוגים רבים. דיברנו כבר על זה. תחתון שהוא לחוץ לגוף, אסור. כי אסור ללחוץ שם. תחתון שהוא רחב מדי, כבר הסבירו לי איך זה נקרא, בוקסר רחב. זה לא טוב. כי הגיד נוגע בירך. אז צריך בוקסר עם כיס. יכול להיות גם תחתונים משולשים, שהם לא לחוצים ולא רחבים מדי, אבל זה קצת מסובך. סיכום, תחתונים משולשים, לא רחבים מדי ולא לוחצים מדי, או בוקסר משולש, איך קוראים לזה? רחב. לא רחב. מה? רגיל. יש צמוד ושרחב. יש אחד שהוא עם פתח לטיל מים, והוא רחב מאוד, והגיד נוגע. ויש כאלה שאין פתח, אבל יש בליטה עגולה. אז זה מה שטוב. יש לזה שמות שאני לא זוכר. זה מה שצריך. יש עניין של לא להתבייש בברית, אז לא... כן, יש עניין לא להתבייש בברית. זה איפה שכולם שוחים ערומים, והוא יוצא מן המים, מכסה את הברית ביד. מה אתה מתבייש? אבל הוא לא מתבייש בברית. הוא בכלל רוצה להיות צנוע, הוא מתלבש. האם מותר להסתובב בחדר המגורים בתחתונים? ודאי שלא. מה זה משנה? חדר מגורים או חדר מגורים? האם שולחן אורח חיים ב', קיצור של אורח ג', שצריך להיות לבוש, איך אומרים בערבית? קומפלט. קומפלט, פרפקט. גם כשהוא לבד בחדר, גם בחושך. כי הקדוש ברוך הוא מלא כל העולם כבודו. המשנה ברורה מחמיר ללבוש גרביים. מי שהולך עם גרביים? ללבוש גרביים תחת הסדין. אבל יש שחלקו עליו, שכחתי מי. אולי הרב משה, פיינשטיין. טוב, הלוואי, זו יהיה הבעיה של הצניעות בדור הזה.
גרביים זכת הסדין או לא. מה דין רק להתלבש? כן. בעיקר הדין, איזה בגדים צריך ללבוש מתחת הסדין? איזה בגדים צריך ללבוש? מתחת הסדין. כל הבגדים שכשאתה הולך ברחוב אתה לבוש בהם, הרגזור מלא יכולה עם כבודו, תלבש תחת הסדין. אבל פי זו בעיה לוגיסטית גדולה. הסדין נכנס בתוך השרבול, בתוך המכנסיים, הוא צריך למשוך, נתפס פה, נתפס שם, נלחם בסדין. טוב, אפשר ללמוד טכניקות וזה. במסרת ברכות שאומרים איך אפשר לקרוא קריאת שמע מתחת הסדין שהוא בלי כלום, אז איך זה מסתדר? קריאת שמע למיטה. שכתוב שם שהוא לא לובש כלום. תחת הסדין לא חייבים ללבוש כלום, אבל הוא מכוסה. אז מה הבעיה? אלא קורא קריאת שמע זה בגלל ליבור או את הערווה. אז צריך לשים את הסדין, צמוד לבטן ועוד ככה. לא חייבים לישון עם בגדים, אפשר לישון ערום. אבל בתנאי. שהסדין לא מגלה, לא יורד, לא, והוא מכוסה. מה לי מכוסה עם סדין? מה לי מכוסה עם מכנסיים וחולצה? מה אין הבדל? סדין יכול ליפול תוך כדי שינה. מה? סדין יכול ליפול תוך כדי שינה. זה תלוי באנשים. יש אנשים, הסדין לא נופל. קשור, אפשר גם היום לקשור בפינות וזה וזה. אבל אם הוא נופל, אז זה לא בסדר. איזה מנהג המקום מסתובב עם תחתונים בבית? איזה מנהג? מנהג המקום. מנהג המקום לגבי? להסתובב עם תחתונים בבית. להסתובב עם תחתונים בבית. זה לא קשור מנהג המקום. מנהג המקום זה בדבר שמותר על פי הלכה. אבל אם על פי הלכה צריך להיות תמיד מכוסה בגלל שמנהג יכול לארץ כבודו, אז מנהג המקום לא מועיל בזה. פוקחה זה מי המדבר, זה רק דבר שאין מנהג קבוע. אז יש נשים צריכות להיות צנוע כך וכך וכך וכך, ויש דברים לפי מנהג המקום. אבל אם מנהג המקום הוא לא צנוע זה לא יעזור. מנהג המקום זה רק לחייב חומרה, אבל זה לא להוריד כולה מנהג המקום. כן, אבל אמר שבים מותר בגלל שזה מנהג המקום. בים זה מנהג המקום. אז מה אתה רוצה? שאנשים ניסחו עם בגדים? זה לא נורמלי. מה זה יכול? בים יכול. זה ככה. גם מקלחת אפשר בלי בגדים. תיאורטית אפשר להתקלח עם בגדים. בגדים? לתחת הבגדים, סבון וזה וזה. כמו שראיתי אנשים בבית חולים שרוחצים אותם תחת החלוק. משום כבודם. סבון, נכון, מגבת וכו'. אז תיאורטית אפשר. מה זה? אתה אומר, ואם יהיה מנהג המקום להסתובב ערום כמו באיי הגיינה, אומר הרב קוק באיגרות, לא, זה לא מרשים אותו. מה דין רק להתלבש? לא, רגע, דילגנו. מה הדין שינה דיברנו? מה הדין רק להתלבש? דיברנו. יש שאלה. לגבי התלבשות בבוקר, אדם שישן בגופייה ותחתונים, האם צריך להתלבש מתחת לסדין עכשיו? כן, אפילו, לפי המשתמרו, אפילו גרביים. קל וחומר סדין, מכנסיים. אבל הוא יכול לשבת. לא זה תחת הסדין. יושב עם הסדין ככה. אגב, רבינו הרב סיודה ישן, מכוסה בסדין, עם כל הבגדים, היה ישן. אבל זה כבר החומרה. קיצור של שולחן ערוך כתוב, לא לישון עם בגדים שאתה לובש ולא בבוקר, זה חידוש שלו שלא כתוב אף מקום. אפשר לישון עם הבגדים. ופעם אנשים אין בגד אחד, אז לא ישנו עם הבגדים? ישנו עם הבגד היחיד שהיה להם. תלמידי חכמים ישנו עם הנעליים, כוננות ג', לכן זה עניין של קשר, של קיימה ושלא קיימה, שבוע, רק לכבוד שבת,
התרחצו. כוננות ג' לעבודת השם. כוננות ג' לביאת המשיח. פתאום יבוא המשיח, תגיד, רגי, רגי, ונצטר לדבול סיום יחדוסיים. באמת. הרמב״ם כותב, הלכות דעות פרק ה', תלמיד חכם לא יגלה טפח מגופו או מראשו. טפח. אמנם זה תלמיד חכם. זה לא רגיל, יהודים רגילים. אבל כולם מבינים, יש דברים שכתוב, תלמיד חכם הוא חייב, אבל כל יהודי ראוי לא יגלה טפח. רבינו הרב ציודה לא יעשו הרצון משרוולים קצרים. הוא לא הכריח אף פעם. לא יעשו הרצון. ומי השליח ציבור עם שרוול ארוך מקופל, היה כזה מושך לו. ולא הגיע לטפח. אב, לשנייה, הסברה שלה היה מותר לרבוץ עם מכנסיים קצרות? כן. מול ישיבת מרכז הרב, היו משחקים, לא זוכר, יום שישי הצהריים קצת כדור. שאלו את הרב ציודה, אם אפשר במכנסיים קצרות. כן, זה מנהג הכדור. זה מנהג המונדיאליטו. לא יודע איך הם משחקים. אם אתה עושה מרוקים או קצרים, לא יודע, לא. לא זכיתי לראות. אם כן, ככלל, האם הגדרות הצניעות הן שונות כשמדובר במקווה מקלחת לעומת חדרי מגורים? ענינו. האם אפשר להסביר בפירוט? ענינו. עד כאן שיעור הלבוש. זה מזכיר מה שיש בשולחן ארוך. שאם יש אם יושבים יחד מעורב בחתונה, לא אומרים שבע ברכות. סתם כי אין שמחה לקדוש ברוך הוא שיושבים מעורב. הלבוש כותב, טוב, בימינו רגילים, אפשר לברך שבע ברכות. אמרו, כן, כי בזמן הלבוש היה לאנשים לבוש. אם הלבוש היה רואה את הלבוש של אנשים בחתונות, שזה דומה לתערוכת אופנה, זה משהו אחר. זה בדיחה עצובה. לכל פנים, כך הרמב״ם כותב, מראשו. הראש זה השיער. לא יגלה טפח מהשיער. אז אנא, מהספרדים ללכת עם תחבוש, והאשכנזים ללכת עם ברייטל. יודעים מה זה? כזה. כפתור עליון פה, זה מחלוקת. מנחסידים ומסנגדים. החסידים, כפתור עליון סגור, מסנגדים, כפתור עליון פתוח. וספרדים, מה שליבם חפץ. דבר ספרדי. אם הרב אמר שאסור לגלות מקומות בגוף, אם כן, למה בצבא מספיק שאין כבר ברירה כדי להתיר להתקלח בלי וילון? אבל מה אתה רוצה שיעשה? לא יודע. אם הרבה אומר שזה אסור, כאילו, למה שמספיק? הוא חייב להתקלח, הוא חייב להתקלח, מה אתה רוצה? אין לו ברירה. כמו במקווה וכולו. והאישה הולכת לרופא וזה. לא זוכר איזה אחד מגדולי הפוסקים שהיה רופא, שבא אישה, הוא רצה למדוד את הדופק, אז היא משכה את השרוול. הוא אמר, רגע, הביא שתי לבינים, אמר ספו, כי זה כולה. אז מה אתה רוצה? אז לא, הוא חייב להתקלח. בסדר, העיקר גמר להתקלח, מיד מגבת וזה, ולא הסתובב עם מגבת מסביב למותניים כמו אינדיאני. מה שאפשר לקצר. טוב, עד כאן חדר, סודות חדר הלבשה.